בקיצור, אני מסביר לאשתי כבר כמה שבועות שהשנה זה אותיות לא פחות ולא יותר, התשועה. נכון. וזה לא סתם תשועה, זה התשועה. זה לא רק אתה אמרת את זה. עכשיו תקשיב טוב. נו. אז אשתי, היא לימדה באוניברסיטה לשון עברית הרבה שנים. אז היא אומרת לי, אי אפשר לכתוב ככה את המילה הזו, אז צריכים להוסיף את הדבר. אז אני אומר לה, מה אכפת לך שהקדוש ברוך הוא ישים שם קובוץ? אז היא שמעה אותי. אבל זה יזבן אותה כל הזמן, זה ישראל. אבל בקיצור, בשבת הקודמת, תקשיב טוב טוב. כן. היא מוציאה תנ"ך מהארון, והיא רוצה לקרוא את פרשת השבוע. עכשיו, זה היה תנ"ך שלם, כן? בקיצור, אחרי שהיא הוציאה את זה, היא כנראה החליטה שהיא רוצה קודם לעשות משהו אחר, משהו כזה. ואז היא אמרה, אבל בשבילו להיות בוררת, היות זה היה בשבת, אז היא תקרא איזשהו פסוק, ואחרי כן. זה היא פשוט את הספר בצד. יפה. היא פותחת את הספר תנ"ך. רק בשביל זה היה שווה להקליט אותך. במקום כן. היחידי, היא פותחת את הספר תנ"ך. במקום היחידי בכל התנ"ך, שכתובה מילה כמו שאמרתי. כתוב שם תשועה עם קובוץ, ובדקנו, גם בקונקונטציה וגם במחשב, אין עוד כזה דבר בכל התנ"ך. כתוב שם התשועה, לא פחות ולא יותר, בלי וו, עם קובוץ, בדיוק, בדיוק השנה שלנו. כן. עכשיו, לא סתם זה כתוב, אלא זה כתוב שם על עניין של ניצחון של המשיח על כל מי שמתנגד לו. בספר שמואל ב', פרק י"ט, בפסוק ג', כתוב שם שאבשלום היה מנסה לנצח את דוד, הוא נלחם באבא שלו. ואז נהרגו שם הרבה אנשים, הוא המריד הרבה חלק גדול מהעם נגד דוד. ואז היה סיפור שבסוף הרגו את אבשלום, ואז הסיפור הזה הוא סיפור מאוד כואב, כי אפילו שהייתה גאולה, אז כל העם ישראל היו מתביישים, כי דוד היה בוכה על הבן שלו, על אבשלום. אז כתוב, ותהי התשועה ביום ההוא, ואחרי זה כתוב שהעם היו כאילו מסכנים כאלה, כי למרות שהייתה גאולה, אז דוד היה בוכה. כאילו שהרבי אוהב את כל המסנגדים, אתה יודע. בקיצור, הרבי אוהב את כל עם ישראל, כולל את המתנגדים לו, וכן הלאה. עכשיו תשמע, תשמע, תשמע. זאת אומרת, לא פחות ולא יותר, זה כתוב על גאולה של דוד מלכה משיח, ממש ככה.